שידורי קול אחר. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת. יש לי שני חברים רחוקים שנמצאים במערכת יחסים טובה, אבל קטלנית. שלא תטעו, הוא והיא מקסימים, כל אחד בנפרד, סוכר. אבל כשהם ביחד, הם הופכים לבלתי נפרדים, ולא במובן הטוב של המילה. הכוונה היא שהם לא רואים את עצמם במערכת יחסים הזאת, אלא רק את בן הזוג. כל אחד מהם ויתר על עצמו, ונראה לי שבגדול הם שכחו מי הם. השיר ששמענו עכשיו, אני מפחד עלייך, מסביר את זה לגמרי. מירי מסיקה שרה בלשון זכר, לא סתם, היא עשתה את זה כדי לשדר את התובנה משתי נקודות מבט, נשית וגברית. בין תחושת הדאגה, הבעלה שיוצרת מצב של חוסר אונים, ובין הניסיון להילחם בפחדים ובחולשות. אם נקשר את שני החברים שלי למילות השיר, הם בעצם נתנו לפחד להיות אובייקט אבסולוטי ודומיננטי, שעכשיו הם צריכים ללמוד לחיות איתו. אבל יש דרך אחרת, ובואו נראה מה אפשר לעשות כדי להפוך זוגיות מאסון למאפה של קורסון. שימו עין. אנחנו רוצים להרגיש שאוהבים אותנו ומקבלים אותנו ללא תנאי. מה שאנחנו, אם אתם רוצים, חמאה, כל דבר אחר. קודם כל, כל דבר אחר, לא ככה. תקשורת, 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 היו ברוכים ברצינות ובקודות. בן הזוג שלכם לא קרה מחשבות, למרות שהצד השני הקליטי. עדיין זו אחריות שלכם, את הרצינות שלכם, ולתקשר בטיחות. קבלו את העובדה, שלא אתם איתם, אבל לפחר את הצד השני, גם את הרוצים, שתדל את המצב שלכם. בואו משותף, חשוב מאוד לצפות ביחד, בזכות בזמנים קשים. אתם יודעים, בשביל לשבור את הקרח, כשאתם צופים ביחד, אתם כבר מבחינים. יוצר חיבור מצוין וקשור לחשב לכם שלמים עם עצמכם ולקבל את הקטעים גם בפתיחות קשות. חיבור רגשי. לראות אין הרגשות של הצד השני זו דרך מעולה למסכנות ולהשרות תחושת ביטחון. כשאתם מראים עניין ושואלים את הצד השני, יש תחושות מקבילות כמו מה נשאר או איך אתם מרגישים אחת בשביל תחושים ואיך חיבור רגשי שאני רוצה סבורים על הדיוק ומסתכלים. חוק הרגיל, אין מה לעשות. תחושת הרגיל שידורי קול אחר. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת.